עכשיו אנחנו נצרף אלינו את כתבנו צחי כהן, ירון אברהם וחבר הכנסת דוד צור מהתנועה, איש התנועה, כמו אמיר פרץ נכון להיום. דיברת איתו אגב? כן. מה שלמה? בסדר גמור. כן? שאלת אותו? תשמעי, אני יושב פה... לא היית מחקירת משטרה, אתה כבר לא בתפקידך הקודם, אבל... מן הסתם, אני שומע את ה... גם שמעתי את הסקירה של הכתב, של ברודד, וגם של... את המילים של שלי. אני באתי לפה כי אורית, כי כשאת מבקשת אני בא. אבל לכאורה, מפלגת העבודה הייתה צריכה לשבת פה. אני מזכיר לך, בתנועה לא היו, גם לא יהיו פריימריז. בעיניי זה הליך בעייתי מאוד. אמיר פרץ הוא היום חבר בתנועה, אבל גם מצביקה שמעת שהוא אולי בשוליים של השוליים של הפרשה הזאת. מהתחקיר שלו. כאשר הוא בעצמו אומר חד משמעית להדם. אז אני לא דוברו של אמיר, אבל יצא לי... הייתה לי את הזכות להיות איתו כשהוא היה יו"ר המטה שלנו בבחירות. ואני חייב לומר לך שהוא היה שומר הסף שלנו. זאת אומרת, האיש הוא כל כך בקיא בכל מה שקשור בקיומם של פריימריז. האיש הוא כל כך סוס קרבות בתחום טוב, הזה. טוב, לא היה לכם פריימריז, בכלל לא הייתה התלבטות. להפך, זה מה שאני בא לומר. הוא אפילו הזהיר כל אחד מהפעילים, כל אחד מהמועמדים, גם בהיעדר פריימריז, מה מותר, מה אסור. אפילו לקבל לצורך העניין כיבוד באיזה כנס שתכננו, אז רק בייגלי מים ושום דבר מעבר לזה. זאת אומרת, והכל חייב להיות כתוב, ואני אומר לך שבעניין הזה, אם יש פרשה, עם כל הכבוד, אז זה צריך באותן מפלגות שבהן התקיימו הפריימריז ועליהן מדובר. שמעתי פה את הגברת יחימוביץ' שאומרת שכבר כל מי שמעורב בפרשה הזאת לא נמצא שם. אני מבין שזה לא בדיוק כך. אז אני לא חושב שאני צריך פה להצטדק ולהעביר איזה בכלל תגובה בעניין הזה. אני חושב שטוב שמשטרת ישראל אגב נכנסת לתחום הזה. וזה חשוב מאוד שהחקירה הזאת תמצא את עצמה ומהר. כן, זהו, השאלה אם תמצא את הידיים ואת הרגליים. בוא נדבר, ירון, על התגובה של חיליק בר. שמענו קטע מהדברים שלו קודם בכותרות, אבל הוא כרגע מדברר את מפלגת העבודה, משום שאמיר פרץ לא שם, אבל החברים האחרים נמצאים בתוך מפלגת העבודה, חלקם בתוך הכנסת, חלקם. בוא נגיד, הראל מרגלית בתוך הכנסת, השניים האחרים לא נמצאים עכשיו, אולי עוד ישובו. כן, בוא נדבר רגע על התגובה של מפלגת העבודה, כמו שאת אומרת. אחרי הרעיון של שלי יחימוביץ' היום בגלי צהל, קצת נלחצו שם. נלחצו שם כי הם הבינו ששלי יחימוביץ' היא זו שחשפה למעשה את השם של אמיר פרץ, ולכן הם לוקחים צעד אחורה. שלי יחימוביץ' לא מתראיינת כרגע. מי שכן, אנחנו שומעים אותו, זה חיליק בר, תכף נראה קטע יותר ארוך שלו. אבל צריך לומר, בתגובה של מפלגת העבודה, הם חוזרים לאירוע שהיה לפני שנה, לבדיקה שעשתה השופטת בדימוס שרה פריש, אני לא יודע אם את זוכרת. זוכרת. תואר המפקד במפלגת העבודה. שלי יחימוביץ' ביקשה שהיא תעשה שם איזשהו סדר, דיברו על זה שלא התפקדו יותר באמצעות צ'קים, לא יותר באמצעות כרטיסי אשראי, אלא רק במזומן, והתפקדות אישית ודרך האינטרנט וכל מיני מנגנוני בקרה. זה מה שהם מזכירים עכשיו. הם לא נכנסים לדם הרע בין שלי יחימוביץ' לאמיר פרץ, שאם תרצי תכף נרחיב עליו. אנחנו נרחיב עליו כי הוא מעניין כאן, והוא לא רק מעניין, הוא גם רלוונטי. אבל הם כן אומרים, אנחנו את שלנו עשינו, קיבלנו את הטענות, הגבנו להם, עכשיו זה בידי המשטרה. בוא תשמעי את הדברים של חיליק בר, הנה. מנהיגת מפלגה, אני חושב שהציבור מצפה ממנה וגם חברי המפלגה האחרים שתגיב לדברים האלה ולא תתחבא או תשמור על זכות השתיקה. הדברים הובאו בפניה, היא הגיבה עליהם, היא עשתה בדיוק מה שמנהיג מפלגה צריך לעשות כאשר מובאים בפניו חשדות כל כך חמורות לכאורה שקרו במפלגה שלו, בפריימריז שלו או שלה, ולכן אני חושב שהיא נהגה נכון. אני לא חושב שיש פה משהו אישי אלא מאוד ענייני. כן, צחי, שום דבר לא אישי. בכלל, לפוליטיקה אין בה שום דבר אישי. אנחנו תמיד יודעים את זה, אבל תראי, כשאנחנו מדברים על חשדות בפריימריז, דיברו בבית היהודי, מדברים עכשיו מפלגת העבודה, זה נוגע בכולם. אמר צביקה, יש חשדות יותר כבדים נגד אנשים אחרים, זה נוגע בקצת באמיר פרץ. אנחנו מדברים על שיטת הדילים ועל קבלני קולות ועל אנשים שעוברים מאחד לאחד. אם אנחנו נראה את הדיל המפורסם, השביעה של מפלגת העבודה, אנחנו נראה ששזורים שם אנשים מכל המפלגה, אז אפשר להגיד שכל אחד קשור בצורה כזו או אחרת. השאלה בסוף, האם יש כאן משהו פלילי? האם בן אדם הביא כסף ומי הבן אדם הזה? האפור עולה כאן על גוונם, יותר מ-50 גוונים של אפור, יש בטוח בפריימריז. הכל הוא מאוד מאוד דק, והגבולות האלו בין ישר לבין חוקי לבין אפשרי, ויכול להיות שזה ייגע בכולם. ככל שהמשטרה תרחיב את החקירה, אולי היא תגיע לתוצאות. השאלה כמה אנשים רוצים את זה, גם מפלגת העבודה. אנחנו יכולים להגיד בתגובות שאנשים כבר אומרים, גם שלי יחימוביץ' יכולה להיזהר. אז אם בבית היהודי אומרים שגם נפתלי בנט צריך להיזהר, אז זה יכול להיות שמשליחים בוץ, זה
ירתי וילכלך את כולם, אז יש לא מעט אנשים שמחכים לכך. כן, אראל מרגלית מגיב גם הוא היום? נכון, אנחנו מבקשים את התגובה של אראל מרגלית, שאגב מסרב לדבר איתנו בטלפון. בהקשר הזה רק שולח תגובה רשמית שאנחנו נוכל להקריא אותה עכשיו. נדהמתי לגלות את שמי משורבב לפרסומים הללו. אין לי שום חלק בפרשה הזו, ובצורה יותר ספציפית אני אבהיר, כי מעולם לא שילמתי דבר או נתתי דבר לאיש כדי שיצביע בשבילי. הגעתי למפלגת העבודה כדי להניג פוליטיקה אחרת. בשנתיים האחרונות אני עובד קשה יומם ולילה. אני חורש את הארץ כדי לגייס תמיכה על בסיס של היכרות אישית. אני יכול רק לנחש למי המוטיבציה לשרבב את שמי לכאן. אני בטוח שיתברר במהרה שאין לי שום קשר לפרשה הזאת. למי יש מוטיבציה? למי לא? אני לא אכניס מילים לפיו של אראל מרגלית. טוב, בסדר. לא, חשבתי שזה משהו שאפשר לדבר עליו, להציף אותו. לא, תראי, בוא נגיד ככה. מי חורש, הוא חורש את הארץ ומישהו אחר חורש את רעתו, אז... אני כן אגיד לך ככה. כשאראל מרגלית נבחר במקום כל כך גבוה במפלגת העבודה, הורמו גבות. הוא נבחר במקום העשירי כמדומני במפלגת העבודה, הורמו גבות, איך זה קרה. אני לא יכול להגיד לך שיש קשר, אבל אני שמעתי חברי כנסת מהמחנה השני, לא מהמחנה של אמיר פרץ, מהמחנה השני, שמדברים על כך שזה קצת מוזר, אף פעם העניין הזה לא צף, כנראה שעכשיו יתחילו לצוף יותר ויותר תגובות בעניין הזה. מצד שני הוא גם התחרה לראשות המפלגה, וזה נתן לו דחת ציבורי, זה דחף אותו קדימה. בגלל זה הדברים, אתה יודע, כל ספקולציה שנעלה עכשיו של מי רוצה ברעתו, וזה היא... זה חקירת משטרה צריכה לגלות. אוקיי, האם חשיפת השמות יש בה כדי לשבש עליכם חקירה? נניח העובדה ששלי יחימוביץ' הייתה הראשונה שהצביעה למיר פרץ, זה פוגע בעבודת המשטרה? אני לא חושב, כי החומר במילה עובר אתמול. אני חושב שזה היה לא ראוי. בעיניי... מה היה לא ראוי? לחשוף את השם שלו בצורה הזאת. בעיניי, אם כן, היה צריך להוציא את כל השמות. אגב, שמעתי את צביקה קודם. דווקא המצב הזה שבו הטילו איזה צל כזה כביכול עם איזה... כמעט שפת הסימנים ורמזים, פתאום מטילה צל כבד על הרבה מאוד אנשים. אז יחסית, היו שם יותר מדי רמזים כדי להבין... כן, אתה יודע, זה מהר מאוד נחשף את נכון. הדברים האלה. ולכן גם לדעתי, אם כן, היה כבר מקום לעשות את זה ולהגיש את החומרים, ואז ללכת ולהביא את זה. תראי, כל נושא השמועות וההתנהלות בשבועות האחרונים, זה התחיל לצורך העניין בבית היהודי, דרך המכתב אגב של גדעון סער, שגם דיברנו עליו בפעם הקודמת, נכון. ובמקרה הזה, זאת אומרת, הניסיון בסופו של דבר ללכת דרך תקשורת ולחסל קריירות פוליטיות של אנשים, כי עוד פעם, אם יש פה דברים בגו, לכו למשטרה. זו הכתובת היחידה שבסופו של דבר ניתן לברר באופן יסודי את הדברים האלה, זה נכון מה שאתה אומר, כשיש גם היבטים ציבוריים שאי אפשר שהתקשורת לא תטפל בהם. אני בעד תחקיר של תקשורת בנושא הזה. אבל בסופו של דבר, והבנתי שהעבירו את החומרים האלה כבר לפני יום או יומיים. יצאה הודעה מאוד לקונית, צריך לומר, של המשטרה, שהחומרים הגיעו לאגף חקירות במשטרה, ואני מבינה שסגלוביץ' הוא האיש שעומד בראש המערכת, הוא גם יבדוק את הדברים הללו. כי זה רגיש, עליו. וצריך לעשות את הדברים האלה במהרה. צריך להביא את מה שיש, את הראיות. כפי שנאמר, אולי זה פחות גם אטרקטיבי, 150 גוונים באפור, אבל יש פה הרבה דברים שהם בטח נופלים בתחום האפור. וצריך יהיה לבדוק מה פלילי, מה לא פלילי, מה בסופו של דבר נופל בתוך הנהלים האלה. בעיניי, כל שיטת הפריימריז מציפה הרבה מאוד שאלות. וטוב שבסופו של דבר יותר ויותר מפלגות יורדות מהשיטה הזאת. זה עדיין לא אומר שהשיטה... השיטה עצמה היא שיטה כשרה. זה שאנשים עושים בשימוש פסול ועוברים על החוק, זה דבר אחר. אבל השיטה כשלעצמה היא שיטה דמוקרטית. לכאורה, בסופו של דבר, אם מצליחים לעשות פה מפקדים של ארגזים ולשלם, אז היא מפסיקה להיות דמוקרטית, היא הופכת להיות איזה עוד פעם, מחזירה אותנו לימי סלח שבתי, ולא היינו רוצים להיות שם. אז אני חושב שבסופו של דבר צריך יהיה לבחור את השיטה הנכונה בכל מפלגה ומפלגה, בטח המשטרה או גוף מחוקק לא יכול לאכוף, כן? אבל יש מספיק חוקים כדי לראות שעומדים בחוקים. כן, אחד הדברים שאומר היום מצנע, צריך לומר בהתבטאות נדירה, כי הרי קודם כל יש יריבות בינו לבין אמיר פרץ. אולי אתה תוכל לעדכן אותנו איפה הדברים עומדים, יהיה שר, אבל תכף אני אשאל אותך. אבל מצנע עולה היום לשידור בגלי צהל. כל אחד גם כן, יש לו את המשפט, הרעיון הבלעדי שלו, ובזה אחר כך גומר את הדיבורים שלו, אבל הוא משגר את הדברים לחלל האוויר. הוא אומר, אם יוגש כתב אישום נגד פרץ, עליו להתפטר מן הכנסת. מקובל עליך? תראי, קודם כל, החוק מאפשר עדיין, עם כל כתב אישום,
בסופו של דבר יביא לפיטוריו של חבר כנסת, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במקום מה לא טוב. מה החוק אומר זה אני יודעת. אני לא חושב אני חושבת להתפטר, שמצנה פה מצביע לא על מה שראוי, לא רק על מה שחוקי. אני לא חושב שהוא צריך להתפטר מהכנסת. בטח לא במצב הזה, אין פה איזה כתב אישום, בשלב הזה אני לא רואה אפילו קצה קצה או של כתב אישום, אבל אם הדברים יתבררו בהמשך ויוגש נגדו כתב אישום, בסופו של דבר הוא יפעל על פי החוק. את שואלת אותי מה הנורמה שצריכה להיות? כן. אני חושב שכן, שאיש ציבור בעיקרון לא צריך להיות עם כתב אישום כחבר כנסת. היום החוק מאפשר לו את זה. האם הנורמה הזאת צריכה לחול על התנועה בראשות ציפי לבני, ונדמה שציפי לבני עדיין דבקה בה? דימוי ובתדמית שלה כמיסס קלין. אני אומר שוב, יש הבדל בין חק לבין שר. ובמובן הזה, חברי כנסת לא חייבים להתפטר. אתה מדבר על החוק ואני שואל את התחיים, מה ראוי ציבורי? אני אומר שגם יש בעיה, וראינו כבר במקרים אחרים, שבהם ההליכה תלוי בכתב האישום. אני אומר את זה שוב, אני לא סתם... לא חד משמעי בעניין הזה, תלוי מה כתב האישום שמוגש. אם זה כתב אישום חמור, אז ודאי וודאי שוועדת האתיקה וגם המפלגה עצמה צריכה להתכנס ולהחליט בעניין הזה. אבל אנחנו רחוקים מהסיפור הזה במקרה הזה, אז למה להפליק פה למקומות... אבל כשאנחנו מדברים על דם רע, ואמרנו יש דם רע בין שלי חימוש למי פרץ, גם מצנה יש לו, איך לומר, הוא אסף לעצמו חומרים משלו. את רוצה ללכת לשם, אבל לפני זה אורית יש לי שתי הבחנות שאני חושב שחשוב לעשות. דבר ראשון, וזה מתקשר למה שצחי אמר, דילים אנחנו יודעים שיש. זה לא הפתעה, דילים אנחנו יודעים שיש, אני אגיד לך יותר מזה, חברי כנסת אומרים בעצמם שיש דילים וגם לא מצלמות. אם נפשפש בארכיון שלנו, את תראי שביום הבחירות עצמו איתן קבל, חבר הכנסת איתן קבל דיבר עם מצביעת מפלגת העבודה והיא אמרה לו, מה שהדיל שסיכמנו זה מה שיהיה, יש לנו את זה און קמרה, אנחנו יכולים גם להביא את זה, הדיל הוא לא הבעייתי, מה שבעייתי זה האם היה פה תשלום, האם היה פה, ניתנו פה צ'קים, האם יש פה מעשה שגובל בשוחד, זה העניין המשמעותי פה. בגלל זה יש הרבה גוונים של אפור לעומת משהו שהוא לגמרי עבירה פלילית, ואת זה המשטרה צריך לבדוק. והדבר השני, בהקשר של פרשת סלומיאנסקי, מה ההבדל כאן? שם בפרשת סלומיאנסקי יש לך עד אחד, את אמרוסי, שהוא נתן שתי גרסאות שונות, ולכן נמצא עדיין בסימן שאלה איך המשטרה תטפל בזה. כאן, העד הזה, אותו פי, גם יש לו גרסה אחת, וגם הוא כבר עבר בדיקת פוליגרף ביוזמת ידיעות אחרונות. טוב, הוא עבר בדיקת פוליגרף של העיתון, אני לא יודעת איזה רלוונטיות יש לזה בכלל. בעניין, כן, בעניין, דווקא בפרשיית סלומיאנסקי, מה שמטריד בעיניי לפחות, זה שיש שם התנהלות עם חוקרים פרטיים שנשלחים נכון. כדי, או אפילו על גבול הסוכן מדיח, לא? בדיוק, או על גבול אחר של לנסות ולפשפש ולמצוא כל מיני דברים גם מהעקב ומהגורן, וזה חמור מאוד בעיניי בהתנהלות, עזוב רגע פלילית, בהתנהלות בתוך מפלגה, לא הייתי אומר, רוצה להיות במקום כזה שבו שולחים סוכנים מדיחים כנגד... כנגד פוליטיקאים. כן, אגב, הפרסום הזה ישפיע על מינויו של אמיר פרץ, אם אכן נתניהו לא יחזור בו מההסכם הקואליציוני שהוא חתם איתכם? אני לא חושב. הוא יהיה השר השני? אני לא יודע, כרגע זו החלטה שבכלל לא נידונה, אז לכן אני לא חושב שזה ישפיע לכאן או לכאן. אם הוא היה אמור להיות השר השני, אז אני לא חושב שזה אמור להשפיע, ואם הוא לא אמור, זה ודאי לא ישפיע. עד כמה שאתה יודע, הליכוד ביתנו לא חוזר בו מההסכם הקואליציוני שנכתב עם ציפי לבני? אני אהבתי שהם ימצאו את האמירה של מילה של גבר זה גם מילה. אתה תגלה שגם מילה של גבר לפעמים היא לא מילה. אז אני מסכים באופן כללי, לכן אמרתי גם בעניין הזה, אבל הסכמים חייבים לכבד. ואני חושב שבעניין הזה האחים מהבית היהודי ובנט, לא, מה שנקרא, לא חתומים רק על העניין הזה של מילה זו מילה. גם יש מילה בצד השני ויש הסכם חתום. אני חושב שבזה שהמפלגה נכנסה, התנועה נכנסה הראשונה לתוך הקואליציה, אנחנו משלמים גם מחיר מסוים, ולכן אני חושב שבסופו של דבר הסיכום הזה שהיה, היה ככזה שנכנסנו ראשונים, ומכאן אנחנו מצפים שיעמדו על קוצו של יוד בכל ההסכם הזה. זה נשמע מעניין. חבר הכנסת דוד צור, תודה רבה לך. תודה.